Yeshiva World. רק שני. רק שני. בברית יש שתי דברים. בברית מורידים את העולה, ואחר כך משפיעים על החופה שכל השפע יכול לרדת, אחרי שהסרנו את העולה. סנדק היה בזמן של הברית, עכשיו בזמן של הברכות, אשר קידש ידיד מבטן לחוק בשערו שם, ותצאב חתם מאוד ברית קודש. הכן בשכר זו תלך יחלקנו צורנו צבא, להציל ידידות שערנו משחת, למען בריתו אשר שם בבשרנו, ברוך אתה אדוני קוראת הברית. אמן. אלוהינו ואלוהי אבותינו, קיים את הילד הזה לאביו ולאמו, ויקרא שמו בישראל. חייד בן חננאל, ישמח אב ורצח על הצו, ותגל עמו בפי בטנה, ככתוב ישמח אביך בימיך, ותגל ילדתך. ונאמר, ויעבור עליך, ואיך בן בוסס את בדמייך. ואומר לך, בדמייך חיים, ואומר לך, בדמייך חיים. זכה לעולם לריתו, דבר ציווה לאלף דור, אשר קראת את אברהם ושבועתו ליצחק, וימדיה ליעקב לחוק לישראל ברית עולם, ונאמר וימל אברהם יצחק בנו בן שמונת ימים, כאשר ציווה אותו אלוהים. וזו אדוני כי טוב כי לעולם חסדו. אחיית בן חננאל, זה הקטן גדול יהיה, כשם שנכנס לברית, כן ייכנס לתורה ולחופה ולמעשים טובים. אמן. שברחבתי מאברהם יצחק ויעקב משה אהרן דוד ושלמה עשרה, כך יכול אולי לברך את האח הנימול, אחיעד בן מרים, ואת אמו מרים בת נוגה. הקדוש ברוך הוא ישלח לנו רפואה שלמה. וכשם שנת רבית כן מתענת לתורה, לחופה ומצוות ומעשים טובים. שתי טיפה, כולם רוצים. תודה טוב, עלינו לשבח ואז קדיש. עלינו לשבח, עלינו לכל הדרך. שבח, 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 ש